הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, אנחנו לומדים בפרשת תרומה, עמודים פי ה' עד פי ז', אנחנו נמשיך את המאמר, עד סוף המאמר, בפי ח'. זה המשך של השיעור הקודם, בו למדנו על דוד המלך. שדוד המלך עשה תיקון גדול, והוא נקרא איש, ונקרא צדיק. ומדוע כל כך נקרא דוד המלך צדיק, איש שלם בתיקוניו? מכיוון שגם בשעת נחת וגם בשעת צער, בהיותו במדבר יהודה, היה משבח את הבורא. זה בא להסביר מדוע אמר מזמור לדוד במדבר יהודה. בהיותו במדבר יהודה. אם אתה מזכיר שם, אתה צריך להבין שמדבר זה מקום שבו אתה מרגיש שיש לך השתוקות גדולה, יש לך אור שחור, ולא קיבלת את התמורה שאתה רוצה. נאמר, אתה רעב ולא קיבלת לאכול. אתה מאוד רוצה להתחתן ולא קיבלת אישה. אתה מאוד רוצה שהכל יתנהל כראוי, וקיבלת חס ושלום, לא עליכם, איזושהי מחלה. האם אתה יכול לשבח במצב הזה את הקדוש ברוך הוא או לא? איך אפשר לשבח אותו? הרי אני רואה שלא טוב בעולם. אז איך אני יכול להגיד שהוא טוב ומטיב? אני יכול להגיד בפה, השאלה אם בלב אני יכול לעשות כזה התיקון. אומר דוד המלך, זה התיקון שהוא עשה בעולם. ומי שרוצה להיות כמו דוד המלך, אז הוא צריך בינה יציבה. בינה יציבה זה אומר שהמקרים שקורים בחיים לא מזיזים אותו ממקומו ודעתו, ואז יוכל לקרוא איש שלם. אבל אם הוא כמו עלה נידף ברוח, גם יש בו השפעה גדולה, אבל קורה משהו ומיד זה מסית אותו, אז הוא צריך להתחזק. צריך לראות שצריך פה התחזקות באמונה. היום רוצה לדבר איתנו על מה שכתוב השחרקה. מהו השחרקה? אומר שיש אור שנקרא אור שחור. מה זה אור שחור? זה אור שבא בלילה. מה הוא עושה? הוא מעורר את ההשתוקקות לאדם. יש מקומות שבהם מלמדים, בעיקר בתומה, את האדם שאם הוא יפתח עצמו ורק ירצה ורק ישתוקק, אז האור יגיע. והם צודקים. אבל אז כשהאור יגיע, שם בדיוק הכשל של האדם. זה נקרא אור שחור. ואת זה צריך לתקן. לכן אומר התיקון האמיתי של אור השחור, שאתה יכול לוותר עליו. שאתה יכול לוותר על ההשתוקקות העצמית שלך, ולוותר על התענוג הפרטי שלך. אומר, למה? אם הבורא רוצה לתת לי, ואני רוצה לקבל, מה הבעיה? הרי יותר מה שהעגל רוצה לנהוג, הפרה רוצה להניג. וכשהעגל רוצה לנהוג, ורוצה את האור, למה שלא ייתן לי? זה כמו ילד שבא לאבא שלו ואומר, אבא שלי רוצה לתת לי, ואני רוצה לקבל מאבא שלי. אז למה שאני לא אקבל ממנו? התשובה, כי אתה מקבל בהשתוקקות העצמית שלך, וזה מרחיק אותך מאביך. שאל את עצמך, האם אתה מקבל מתוך הקשר איתו? אם אתה לא תוותר על מה שהוא נותן לך, לא תוכל להתקשר אליו. לכן התיקון הזה של השחר, שהוא של האור השחור, זה על ידי כוח האמונה. על ידי האור הלבן, שהוא אור חסדים. אומר, ומשחרה ימצאו נוני. שואל הזוהר, למה כתוב ימצאו נוני עם שני נונים? ימצאו נוני היה צריך להיות כתוב. אלא בית הנונים מורים על בית אורות. אור חוכמה ואור חסדים. מה זה אור חסדים? אומר, זה אור של השפעה. אור של השפעה בא על הרצון להשפיע. ואור של חוכמה באה לרצון לקבל. אומר, אבל הבורא ברא לי רצון לקבל.
אם הוא ברא לי רצון לקבל, אז הוא רוצה שאני אקבל את האור. הרי אתה צודק. אבל אתה בעצמך רוצה לקבל את האור? הרי אתה בחרת ביתר דבקות. וכן, האמת, אני מרגיש שאני רוצה. אני רוצה תענוג בחיים, אני רוצה להיות מאושר. זה לא מצוין, אבל דע לך, שאם אתה רוצה להיות מאושר, ואתה תמשוך את האור לאושר הפרטי שלך, שם אתה תמות. כי אתה רוצה לפעול את צד הבריאה, צד הרצון לקבל, בלי צד הבורא שתמון בבריאה. וצד הבורא שתמון בבריאה, זה מה שמקשר אותך לבורא. מהו צד הבורא שתמון בבריאה? הרצון להשפיע. כי הבורא כולו השפעה, ואתה רצון לקבל, אבל הבורא עשה אותך מורכב. מצד הבורא שבך וצד הנברא. צד הבורא שבך זה רצון להשפיע, ועל הרצון להשפיע נמשך אור החסדים. אז אתה צריך לייצר את אור החסדים הזה. איך? על ידי זה שתפעל את אור השפעה. איך אני אפעל את אור השפעה? עכשיו יש לי השתוקקות גדולה, אומר בדיוק פה. כשיש לך השתוקקות גדולה, אז אתה צריך לפעול את הרצון של הנושא שלך ממטה למעלה. וכאשר מגיעה השתוקקות הזאת שלך, שזה רק צד הבריאה, בלי צד הבורא, זה נקרא מדבר. ארץ צייה ועייף בלי מים, צמא לך נפשי, כמה לך בשרי. אבל אם זה בארץ צייה במדבר, אז אין שם מים, צריך תורה. כאשר אתה בקדושה, אז הרעב והצמאון מכריח אותך לברך קודם, אחר כך לאכול. אבל סבא רשע, מה הוא אומר? הלעיתני נע מן האדום האדום הזה. אני לא רוצה ללעוס אפילו את האוכל. אני רוצה לבלוע ישר. אני רק רוצה לסוב על הבטן. לא צריך לשנן את הדברים, לבדוק מי נתן לי אותם, מאיפה הם באו. אני שילמתי חשבון חשמל לשמש, שילמתי שכר דירה על הארץ שאני גר בה. כזה עולם גדול נתן לי. ככה אני לוקח בחינם. לא להגיד תודה להשם. לא להרגיש אני במסגרת שלו, אם לא, אם אני לא עושה זאת, אז משמע שאני רוצה לקבל רק את האור השחור. רק בשחרות הזאת, ואת זה באנו לתקן. רבי אבא, שאמר הדברים הללו, אומר לרבי שמעון בר יוחאי, אנחנו צמאים למים של אדוני, רוצים שרבי שמעון יגיד לנו את הדבר התורה הגדול, אומר לו, אתה התחלת, אתה תמשיך. זה צריך לבוא גם ממך. אתה רוצה תמיד לקבל מלמעלה את הסודות? מה אתה עושה? איפה אתה פועל? איפה אתה נותן מעצמך? רק לבוא ולהגיד, תנו לי, תן לי סודות, תעשה לי שיהיה לי שמח בלימוד, תעשה לי שלי יהיה מעניין. אתה עושה שיהיה לך מעניין? אתה לומד בבית? אתה שואל? אתה מכין את השיעור? אתה פועל מעצמך, אתה מנסה לפעול את הדברים, כדי שמשהו בך יתעורר, לרצות גם את הדיוקים? כי אם לא, מה אכפת לך מהדיוק? אתה יודע בצורה כללית מה נכון לעשות. זאת אומרת, עוד פעם אומרים לי לקבל באמונת להשפיע, ועוד פעם אומרים לי לקבל באמונת להשפיע. די, הבנתי. בטח הבנת, אבל אם תנסה לפעול, תראה שאתה צריך בזה דיוקים. וכשתרצה דיוקים, אז תהיה מקצוען. אל תהיה אדם חפר. אדם שבא עושה בכללות, בונה בית, רגע, אם אתה מקצוען, תהיה אדם מקצוען. תלמד על האדם, תנסה לחיות כאדם, תראה שכל פסיק חשוב לך. תשאל אדריכל, תגיד לו, אני בונה, יהיה בסדר. הוא אומר, לא בסדר, רגע, תוכנית עבודה. כל קו, כל פסיק, דן על זה, כן פה, לא שם. כן צבע כזה, שילוב כזה, לא שילוב כזה. אתה צריך להיות אדם מקצוען. כשאתה מקצוען, אכפת לך מכל דבר. כשאתה לא מקצוען, מוזיקה, שיהיה מוזיקה, מה זה משנה איזה? העיקר שיהיה צלילים. ואתה אדם מקצוען, כל צליל חשוב לך. יש כינורות, אתה רואה, רגע, יש פה פחות כינורות. הכינור הזה זייף לי שם. מה? מי שומע זה בכלל? אז אומר רבי אבא, אתה תעשה. אתה תגיד. אומר, ויקחו לי תרומה, פותח רבי אבא במאמר הבא, מאמר ויקחו לי תרומה. אומר, ויקחו לי תרומה מאת כל איש. משה רבנו נקרא איש. אמר את זה למשה רבנו. איך זה שבא משה רבנו ואמר לכל העם, לבני ישראל יקחו לי תרומה זו. אלא אומר, יש פה עניין מיוחד.
הקלה, כאשר יורדת, כך אומר משל, משל למלך שהיה בתוך עמו. המלך בא, באו השדות הגדולים, מהמלך. אבל המלכה לא הייתה עמו. דיינו השכינה, היחד, הרצון מצד התחתון לא היה עמו. כל זמן שהמלכה לא הייתה עם המלך, אין העם קובע שישאר אצלם, המלך. הם יודעים שאם אין את השתוקות מצד התחתון, את הקלה, שהיא מציינת את צד המלכות, את צד ההשתוקות מצד התחתון, אז המלך לא יהיה איתם. והם אינם יושבים לבטח. כיוון שבאה המלכה, שמחים כל העם ויושבים לבטח, כך מתחילה. אומר, הקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים גדולים. הוציא אותנו ממצרים. נתן לנו אורות עצומים. נתן 10 מכות למצרים. טיבה את המצרים בים סוף. כאלה אותות גדולים, אבל עדיין אין לנו ביטחון שהקדוש ברוך הוא איתנו. למה? כי אנחנו מצידנו לא עשינו כלום. ברגע שאמר בה, יקחו לי תרומה, ונתתי משכני בתוכם, מיד קבעו כולם שהקדוש ברוך הוא יהיה עמהם, וסמכו בעבודת הקדוש ברוך הוא. למה? אומר, כי ירדה הקלה לעולם. וזה ביום קלות משה. גמר להכין את המשכן, אומר, כתוב, קלות בלי וב. וזה כמו קלת. הקלה ירדה לעולם. הקלה של משה ירדה לעולם, הם יודעים אם הקלה ירדה לעולם, השכינה ירדה לעולם, יש בזה דבר עצום וגדול, זה אומר שאנחנו יכולים לפעול מצידנו. או, אבל פה יש בעיה, כתוב, ויהי ביום קלות משה. ויהי, למדנו, כי אנחנו אומרים לנו חזל, זה לשון צער. אם הקלה כבר הגיעה, ונתנו לתחתון לפעול מצד עצמו, אז מה הצער פה? אומר, פה יכולה לבוא נקודת הכשל. כי כשיש רצון מצד התחתון, אז הוא לא לקחת את זה רק למקום. כשאני רוצה, אז אני כבר עצמאי. אומר, אתה לא עצמאי, זה בדיוק האורו שחור. אתה לא יכול לפעול כמו נמרוד. להגיד, טוב, עכשיו אני צריך לראות איך אני רוצה. לא. אתה צריך להגיד איך אני יכול להביא את הרצון שלי ליחד. ואז, כשאתה רוצה מצד עצמך, אז אתה צריך לוותר על הרצון שלך. צריך את ההשתוקקות, צריך שיבוא רצון מצד עצמך. אבל אז, אתה נבחנה ירידה למטה, כמו המשכת החוכמה ממעלה למטה. פתאום אתה מרגיש השתוקקות, עכשיו אתה רוצה מצד עצמך, לא רק העליון נתן לך, אתה רוצה מצד עצמך שהוא ייתן לך. ואז אתה בא בטענות, אומר, רגע, זה בדיוק הלילה שלך. עכשיו תבוא לשבח כמו דוד המלך. עכשיו תזכור את כל מה שקיבלת. ודווקא אז יש תלונות. ושוכחים כל מה שקיבלו. איך יכול להיות? איך בן אדם יכול להיות כזה נבזה, שכשמתעורר לו רצון עצמי, פתאום נהיה לו שחור, ולא רואה בכלל כלום. אומר, פה, בדיוק בנקודה הזאת, אתה צריך לעורר את הלבן. כי פה בנקודה הזאת יושבים 1,500 בחינות השמאל. כי האור צריך לבוא בג' קווים, בימין שמאל באמצע, שכל אחד מהם זה 1,000. וקו שמאל זה 1,000, וקו השמאל, חצי שמאל מצד הקו האמצעי זה גם, זה 500. זאת אומרת, זה 1,500 מלאכים באים לקטרג עליך. על מה מקטרגים עליי? שיש לך רצון עצמי? אז מה, זה לא טוב רצון עצמי? אומר, זה מצוין. אבל בדיוק בנקודה הזאת יכולים לקטרג עליך. אבל יש לי השתוקקות. וכשיש לך השתוקקות, אתה בא ליחד עם המורה, או שאתה רץ לקמאות וברכות וקברים של צדיקים כדי למשוך אור לעצמך. איך אתה מתנהג עם התורה? איך אתה מתנהג עם הקדוש ברוך הוא? הוא הפך להיות הספונסר שלך? שייתן לך רק כל מה שאתה רוצה? אם כן, טעית. אבל אם תבוא כמו דוד המלך, ותבין שבדיוק במקום הזה צריך לשבור את החושך ואת האפלה, באנו חושך לגרש, איך עושים? דוחים את האור. את האור שבא לגוף. דוחים את היווני, מנצחים אותו. כי היווני אומר, כך אומר היווני,
פעם שאמרתי יוונים שרים, באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. באנו חושך לגרש, בידינו תורה, בידינו אמונה, בידינו את הכוח לדחות את האור, שלנו מסך. אם בא חושך, בא יש לקות עצמית, יש לי אמונה. מה האמונה? שאני עדיין אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה אומר שהקלה, היינו שנתייחדה עם זעיר אנפין, ונכללה בהכרעה שלו, שירד השמאל בכל מקום, לא תאיר אלא ממטה למעלה, שלמרות שיש לי שתוקות עצמית, אני אומר, אני מטה בחשיבות, הוא למעלה בחשיבות, ואז שברה החושך והאפלה, כמי שמשבר חניתות חזקות. כיוון שראו כולם, שאומר, אלה עם ישראל, בעלי אמונה, ניצחו את היוונים, יכלו לדחות את האור שבא להשתוקות העצמית, אז אמרו, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. זה הכוח של עם ישראל. זה ויקחו לתרומה. להראות שהכל הוא אחד בלי פירוד. שהשכינה נקראת תרומה, הוא אחד אם תיקחו לי. אל תיקחו תרומה סתם, תעשו מצדכם. אלא תתחברו עם הקדוש ברוך הוא. כל מה שנתן לכם רצון עצמי זה לא בשבילכם. אומר, אוקיי, אנחנו מבינים את זה כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל מה קורה עם המדרגות האחרות? הוא אומר, כך זה כל מדרגה. כל עליון שמתלבש בתחתון, העליון הוא כמו מוח והתחתון הוא כמו קליפה אליו. עד שהתחתון ביותר מתלבש בקליפות הטמעות ממש. וגם הקליפות הם זה תוך זה עליון בתחתון. עד שהתחתון האחרון מן הקליפות מתלבש תוך כדור הארץ של עולם הזה ונמצא עולם הזה. קליפה האחרונה מבחוץ לכולם. אז איך מתקנים את הקליפות האלה? כל תחתון צריך להיות מבוטל העליון שלו. אבל איפה ההתבטלות האמיתית? כשמתגלה הכוח העצמי שלו. אז ההתבטלות האמיתית, לא כשהעליון רק נותן לו ומשפיע לו, והוא יועץ טוב, והוא יודע הרבה, וכשלא ידעתי כלום, אז הוא רק הנחה אותי. כשאתה כן יודע, כשאתה כן משיג מעצמך, כשכן יש לך השתוקות עצמית, אז אתה מביא את זה ליחד או לא? שם הנקודה, זה תיקן דוד המלך, גם כשהיה מלך, גם בחושך, שיבח את השם.